היום אני רוצה להסביר לכם את אלוהים. והפעם אני אסביר לכם אותו מבחינה שכלתנית. אני מוצא שהרבה אנשים מתקשים להבין את בורא עולם ברמה הרוחנית והנשמתית. אז הפעם אתחיל בלהסביר אותו ולהבין אותו דרך השכל. כמה שניתן בסרטון קצר זה, כיוון שאני יכול לדבר שעות ולהסביר אותו. חברים, מי שיבין ויפנים את הדברים שאני אומר בסרטון זה, ירוויח חיים ויקבל משמעות עמוקה לחייו. ולקבל את הפריבילגיה לדעת, להבין ולהתקרב ליוצר הבריאה. ומי שלא, תראו את הסרטון הזה 10 פעמים עד שהאינפורמציה תחלחל ותתיישב כפי שצריך. כי זו האמת האמיתית, ובורא עולם מאוד רוצה אתכם במחנה שלו. מתחילים. אמר הקדוש ברוך הוא, כי אני אל האמת והחסד, שלא יישא פנים ולא ייקח שוחד. תרגום על פי עידן ינאי, קבעתי מערכת חוקים בבריאה, שגם אני כפוף ונאמן אליה, מכוח הדין שאני מורה, ומכוח הדיין שהנני. חוקי טבע וחוקי מוסר, אשר הינם ביטוי לרצוני, חוקיי ואני הם אחד, כיוון שאני אל האמת. סופי תיבות של המילה אמת, ברא אלוקים לעשות, ולפיכך אני נאמן לאשר קבעתי ויצרתי. מערכת של חוקי טבע וחוקים רוחניים של שני קצוות מנוגדים, המשלימים האחד את השני, היוצרים את השלם כמאוזן. כגון זכר, נקבה, שמש, ירח, חיובי, שלילי, קיץ, חורף, טוב, רע, פלוס, מינוס, שמחה, עצב, תקופות טובות, תקופות רעות, זמנים של שפע, זמנים של חוסר, יין ויאן. שני קצוות מנוגדים השזורים זה בזה, היוצרים מחזוריות הכפופה לחוקי הטבע שיצרתי. שני קצוות אשר זה תלוי בזה, וזה משלים את זה, ההופכים לשלם. אשר שניהם חייבים לקבל מקום וביטוי במעגל סגור. מעגל סגור הנקרא מחזוריות, סייקל. אין אצלי קומבינות וקיצורי דרך, למרות שאתם ילדיי מאוד אוהבים להתנהל כך, ומאוד אוהבים את המילה הזו. כאשר אלוהים רוצה להפוך אדם לחזק, הוא לא מכתיר אותו, הוא שובר אותו קודם. הוא מוריד ומסיר נחמה, הוא מסיר ודאות. לעתים הוא מבודד אותך, לפעמים הוא גורם לך לפשיטת רגל, לפעמים הוא גורם למוניטין שלך לקרוס, וזה מרגיש כמו עונש, אך זה לא. זו בסך הכל הכנה. לכל אותם האנשים שאומרים וחושבים עם עצמם, אם יש אלוהים, אז למה אני מקבל רע בחיים? אתה לא מתחזק כאשר החיים קלים. חברים, זכרו, בורא עולם ואתם כפופים לחוקי הטבע, וכפי שהוא נוהג עם עולם הצומח והחי, כך גם איתנו. כשם שהעץ הגבוה עומד במזגי אוויר קיצוניים, סופות, שרבים וחורפים קרים אשר גורמים לו להיות חזק יותר, מושרש יותר, גבוה יותר, כך גם אנחנו. אנו מתחזקים כאשר החיים מכריחים אותנו להשתנות. כל אובדן, כל לילה ללא שינה, כל רגע שחשבתם שלא תצליחו, זהו לא הסוף. זהו סך הכל עיצוב הכלי החדש שלכם, עדכון הגרסה החדשה למיינדסט והמוח שלכם. כאב הוא לא האויב שלכם, כאב הוא המורה המופלא שרוב האנשים בורחים ממנו. אך אלו שסובלים אותו הופכים להיות שונים, חדים יותר, רגועים יותר, קשים יותר לשבירה. אתם לא מתפרקים למרות שזה נראה ומרגיש באותו הרגע כנצח. אתם פשוט נבנים מחדש, וכאשר התהליך מסתיים לא תצטרכו להוכיח כלום. כוחכם החדש ידבר בעד עצמו. בורא עולם מחפש את אלו המסרבים להישבר. כשם שבצבא, כאשר אדם רוצה להגיע ליחידה מובחרת, לא בוחנים את הכוח או המהירות שלו, אלא אך ורק את כוח הרצון שלו ואת יכולתו לא להישבר תחת לחץ. חברים יקרים, אתם חייבים להבין שאלו חוקי הפורמט בכדור הארץ. כשם שלמעלה, כך למטה. כשם שבפנים, כך בחוץ. אנו בני האדם מורכבים מבody, mind, soul and spirit. וכשם שאנו דואגים לגוף שלנו מבחינת הזנה, דאגה והיגיינה, שאר הרבדים המרכיבים אתכם גם כן צריכים הזנה, ובעיקר היגיינה. מבחינת הנושא המדובר כרגע אני מדבר על היגיינה רוחנית, אנרגטית, ניקיון, הזנה והגנה. והדרך הטובה ביותר לקבל זאת היא דרך הידיעה, ההתקרבות לבורא עולם ועשייה לכבודו, שזה בעצם לכבודכם. אתם פשוט לא יודעים זאת עדיין. לעשות באהבה ובערגה, בכדי לחיות חיים טובים, בריאים ומאושרים.
זכרו לעולם, אתם תמיד ולעולם מרוויחים כשבורא עולם נמצא בפינה שלכם ואתם בפינה שלו. לא חייבים להיות דתיים בשביל זה. אפילו אני, שאני לא דתי, שמתי כיפה לכבוד סרטון זה והדברים שאני מדבר כאן. הכיפה תפקידה להזכיר לנו בכל שעות היום שיש מישהו מעלינו. אז בין אם אתם חובשים אותה או לא, הכל בסדר. אך זכרו לעולם שבורא עולם תמיד מעליכם, תמיד בתוככם ותמיד איתכם. ולפני שאנו ניגשים ובוחרים בעולם התורה, בואו נבחר ונתחיל תחילה בדרך ארץ לפניכם. כי כפי שאנו יודעים, דרך ארץ קדמה לתורה. אז ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם פוקח עיוורים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם מתיר אסורים, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם זוקף כפופים.